פשוט הרב, פשוט מורה ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו נמצאים השבוע לפני ההילולה של הרב אליהו, אז נדבר קצת על הרב, על הרב זצ"ל, לנסות להבין מה מדרגתו, מאיפה כוחו, איך הברכות שלו הועילו, איך הוא ידע דברים נסתרים. ויש... ברור שבשיעור אחד אי אפשר להספיק את הכל, אבל נגיד כמה דברים ששמעתי ממנו, דברים חשובים. אספר לכם שפעם אחת מישהו בא לרב עליו השלום, ואמר לו שיש לו איזה מישהו ש... בארצות הברית, שלא עולה לארץ ישראל. למה לא עולה לארץ ישראל? יש לו איזה רב מקובל בארצות הברית, שאמר לו, אין צורך יותר לארץ ישראל. מי שמבין בקבלה יודע, שמלוא כל הארץ כבודו, בלית אתר פנוי מיני, כתוב מפורש בזוהר, אז מי שמבין קבלה באמת, יודע שאין שום צורך להיות לארץ ישראל, כי מלוא כל הארץ כבודו, אבל את אתר פנוי מיני וכו'. ואז אותו אחד לא רוצה להיות לארץ, אמר, טוב לי בניו יורק, מה הבעיה? כאילו, טוב לי פה, יש לי פרנסה, יש בית ספר, יש מסעדה כשרה, יש בית כנסת, יש דף יומי, יש לי מקובל, שאומר לי שאין צורך. אמר, תשמע, אתה רוצה תשובה, יש מקובל אמיתי בירושלים, קוראים לו הרב אליהו, הולך אליו. הוא אומר, הוא בא לרב, הוא אומר, כך וכך העניין. אמר לו הרב, אין מקובלים בחוץ לארץ. הוא לא אהוב, אבל אין, הוא אומר לו, אין מקובלים בחוץ לארץ. אין דבר כזה. אז הרב, זה הצד האחר לגמרי, או ש... לא אמרתי, אין מקובלים בחוץ לארץ. הוא אומר, יש כאלה שלומדים קבלה. היום, העבודה של הרמח"ל. הוא אומר, היום אין מקובלים בחוץ לארץ. יש כאלה שעומדים קבלה, שקוראים קבלה, שנדמה להם שעומדים קבלה. כל הוורסיות, לכל המנעד יש, אבל מקובלים אין. כמה פעמים שמעתי מהרב אומר, לומדי קבלה יש הרבה, מקובלים יש מעט. מה ההבדל בין לומדי קבלה לבין מקובלים? מקובלים... זה שהתורה היא חלק מהחיים שלהם. זה החיים שלהם. הם חיים את הקבלה. הם חיים את דברי הזוהר. הרי התורה היא עץ חיים, כן? ועץ חיים אלה מחזיקים בה. אז זה לא רק שהוא יודע לצטט מה כתוב בשאר הכוונות, ויודע להגיד מה כתוב בזוהר, ומה כתוב פה, ומה כתוב שם. זה גם עכשיו יודע. זה שהוא חי את מה שכתוב שם. הוא חי. ולא רק שהוא חי את מה שכתוב שם, גם המידות שלו הן מידות קדושות. וגם התורה שלו היא תורת חיים, היא נובעת. ובעיקר, מי שלומד קבלה לא יכול להיות מחוץ לארץ. כי כל הקבלה עסוקה בגאולתם של ישראל. אז איך הוא יכול להיות בחוץ לארץ? והכי הכי חשוב, מי שבאמת יודע הקבלה, יודע שהיא חלק בלתי נפרד מההלכה. אם השולחן ערוך אומרת על ארץ ישראל, אם הרמב"ם אומר, אם התורה אומרת, אז מה הקבלה אומרת שלא? זה משהו אחר, משהו בפני עצמו? יכול להיות דבר כזה? אין דבר כזה. לא קיים. מי שאומר, אני לומד קבלה ואני פטור מאיזה פסיק אחד בהלכה או פסיק אחד ממידות, לא קיים בכלל, נכון? קיצור, אומר לו הרב, אין מקובלים בחוץ לארץ. אבל באמת מה זה מקובל? מקובל שהוא תורה. הוא עצמו. תורה דילה. והוא עצמו התורה. הוא חושב תורה, הוא חולם תורה, הוא...
הכל סוד, הוא, כל הווייתו תורה. זה, אז זו דוגמה להבין מה זה היה הרב. היה לו, פעם, אספר לכם מה איסוס שהיה. פעם הייתי באיזה כנס, אחרי פטירתו של רב אברום שפירא עליו השלום, אז הביאו אותי ואת רבי יעקב שפירא לדבר על... לדבר על... אני דיברתי לרב אליהו, הוא דיבר על הרב שפירא. ואז הוא סיפר איזה משהו, כל פעם שהוא סיפר משהו, הייתי אמור לו, כן, אני מכיר את זה גם מהרב אליהו. כל מה שאני אמרתי משהו, כן, גם אצל הרב אברום היה אותו דבר. אחד מהדברים היה, מאוד נחמד, הוא אמר, הרב אברום אף פעם לא אמר דבר תורה. כולם ככה הרימו גבה, מה זה לא אמר אף פעם דבר תורה. אז הוא אומר, אתם יודעים, אתה בא לשולחן שבת, אז אנשים אומרים, טוב, תגיד דבר תורה. לא טוב, יש לי דבר תורה. אז הוא אומר, זה צורה אחת של חיים. אבל אצל הרב אברום, אף פעם לא אמרו תגיד דבר תורה, כי לא היה שום שיחה אחרת בשולחן, שהיא לא דברי תורה. זאת אומרת, מתחילת הארוחה, עד סופה, מה אמרו? תורה. אז לא צריך להגיד, נפסיק עכשיו את הדברים הבטלים, ועכשיו נגיד דבר תורה. זה לא היה. מאוד מעניין, גם אצל הרב אליהו אף פעם לא אמרו דבר תורה. אני זוכר שבאתי לישיבה, טוב, נו, תגיד דבר תורה. אז הוא אמר, וואו, בבית של הרב היה דבר כזה? אף פעם לא היה דבר כזה. כי באמת לא, היה, לא הייתה אף פעם שיחה בטלה. אנשים לא מבינים את זה, נכון? מה, לא דיברו דברים שם? לא. אני זוכר שפעם הרב אמר לי, אתה יודע, אומרים על, על מרים הנביאה, שהיא פעם אחת דיברה לשון הרע. אז על זה אין אין שם, כן? צרעת וזה. מה זאת אומרת פעם אחת? היא חיה 126 שנים. ב-126 שנים פעם אחת היא אמרה לשון הרע. וזה היה יותר מדי. כן? ואנשים אומרים, פעם ב-126 שנים? פעם בשנה? פעם בחודש? פעם בשבוע? פעם ביום? יש כאלה ש... פעם ביום מותר לך לומר לך. הם, גם פעם ביום עשו. אחרי שהרב אמר לי, אז נזכרתי, אמרתי לעצמי, כמה פעמים שמעתי מהרב אמר לשון הרע? אף פעם. מעולם. לא רק שהוא אמר, אני זוכר שפעם אחת הייתי לידו, כשהתקשר אליו איזה מישהו, ודיבר איתו, ואמר לו, תשמע, אני לא רוצה לשמוע לשון הרע. לא, זה היה ככה, זה היה דיבור על, מה, על מישהו רע, שהיה באיזה דין תורה שהיה. אמר, תקשיב, אתה רב גדול, אני לא רוצה לפגוע בך. אז אני לא תורוק את הטלפון. אבל אני לא מקשיב, כי אני לא רוצה לשמוע לשון הרע. בוודאי לא על דבר שיש לו דיון בבית הדין. לקחת השופרת, הניח אותה לשולחן, הייתי מולו. אני שומע את האובה שופרת מדבר, מדבר, אף אחד לא שומע מה הוא אומר. מדבר, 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 מדבר. כי הוא חשב שהרב אומר סתם שהוא מניח לשולחן. אבל הוא באמת מקשיב. והרב לא רוצה להקשיב. לא רוצה לשמוע לשון הרע. אם מישהו היה מדבר לדבר לשון הרע, הוא היה אמור, אני לא רוצה לשמוע. היה אמר, לפעמים היה אומר, תקשיב, עכשיו זה ספירת העומר, זה לא מתאים לדבר לשון הרע. אחר כך היה אומר, עכשיו זה בין המצרים, לא מתאים לדבר לשון הרע. כל פעם עלו את תירוץ. עכשיו זה יום שישי, זה לא מתאים לדבר לשון הרע. עכשיו זה יום ראשון, יום ראשון, יום ראשון הרע. עכשיו זה חודש אלול, חודש תשרי, חודש ניסן לדבר לשון הרע. יצר כל פעם, תקשיב, לא עכשיו, אחרי ניסן, עכשיו, אחרי ספירת העומר. ככה היה, מורח את האנשים, אבל באמת הוא לא, אף פעם לא דבר לשון הרע. אף פעם לא כעס. אף פעם לא היה עצוב. מה, יש דבר כזה? כן, יש דבר כזה. מה, למה? מה הרעיון הזה? הרעיון הוא שאדם צריך להיות דבק בקולו, דבק בקדוש ברוך הוא. אז איך דבקים, איך דבקים בקדוש ברוך הוא? הדרך הכי פשוטה לדבק בקדוש ברוך הוא זה לדבק בתורה
התורה זה דברי השם. התורה זה המידות של השם, ההנהגות של השם, ההדרכה של השם, המילים של השם. אין דרך יותר טובה לדבוק בקדוש ברוך הוא מאשר דרך התורה. ואחי, אז הרב היה יושב לומד תורה כל היום. לומד תורה. וגם כשהיה לו לא לומד תורה, הוא כל רגע בחייו היה תורה. או ללמוד תורה, או ללמד תורה, או לנהוג על פי התורה. כן? ויש גמרא שאומרת שגדול סילוקם של צדיקים לפני הקדוש ברוך הוא יותר מחורבן בית המקדש. יותר מקשה סילוקם יותר מ... צדיק חטא כללות שנאמר, למעשה כתוב, ויפלא השם את מכותיך. ולגבי סילוקם צדיקים כתוב, אפלה ופלה, ועבדה חוכמת חכמיו, בנת נבניו תסתר. איך כתוב? שבצדיק חטא כללות, או בסילוק בית המקדש, כתוב פעם אחת פלא. כן? ויפלא השם את מכותיך. כן? ופה כתוב, הנה יוסיף להכות את העם הזה, אפלה ופלא. כך כתוב, בסילוקם של צדיקים. מה כתוב? לא כתוב שהם מתים. ועבדה חוכמת חכמה, ובינת נבנת תסתר. זאת אומרת, למה זה יותר מבית מקדש? כי בית מקדש הוא באמת אחד, דהיינו כלי. כלי לכך שתהיה שכינה שורה על צדיקים, או על עם ישראל. כן? הוא למעשה הכשר מצווה. אם יש לך בית מקדש, לא תשרה בו שכינה, הוא לא שווה כלום, נכון? סתם בית. שכשבנו את המשקל ולא שרתה בו שכינה, מה מועיל הקורבנות, מה מועיל הקטורת, מה מועיל... כלום, אין לו שום משמעות, זה כמו גוף בלי נשמה, נכון? הנשמה של בית המקדש מה זה? ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל. לכן אם נחרב את מקדש ויש צדיקים, אז זה נחמה מסוימת. אבל אם יש לך מקדש ואין צדיקים, זה לא שווה כלום. איזה ערך יש לו? לכן עדיף הקדוש ברוך הוא להחריב את המקדש ולא למחוק את עם ישראל. לכן סילוק חוכמה מחכמים ובינה מנבונים יותר גרוע מחורבן את המקדש. שזה אפלה אחד וזה אפלה ופל. כי אז שוב, זה לא סילוק, כשיש חוכמה בחכמים ובינה בנבונים, זה מידות השם בתוכנו. כי חוכמה ובינה ודעת זה מידות אלוקיות, נכון? 10 ספירות, חוכמה, בינה. כשזה נמצא בתוך החכמים, זה הכי דיבוק לקדוש ברוך הוא. חוכמת השם בקרבו. הבינה של השם בקרבו. השלום של השם שעושה אותו במרומיו, הוא עושה אותו עלינו. הקדושה של אתה קדוש ושמך קדוש, היא בקדושים בכל יום הילוך הסלה. הקדוש שובת בשבת, וגם אתה שובת בשבת. אז כל הלכות שבת זה להיות כמו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה פדיון, פודת עם ישראל ממצרים, נכון? איזה מצווה הוא מצווה אותנו באותה שעה שהוא פודה אותנו ממצרים? באותו רגע. פדיון בכור. הוא פודה, אתה תפדה. הוא מקדש בני בכורי ישראל, אתה תקדש את הבכור שלך. ברור? אתה עושה את מה שהוא עושה. מה הוא החום? אתה החום. הוא מניח תפילין, אז גם אתה מניח תפילין. לכן התורה מצווה באותו רגע של יציאת מצרים, להשם יש יד חזקה,
נכון? כי ביד חזקה הוציא לך השם מצרים, אז גם אתה תהיה לך יד חזקה. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. השם עוז לעמו ייתן. את הכוח שלו הוא נותן לך. שם השם נקרא עליך. לכן ביציאת מצרים הם מיד מצטויים על התפילין. למה? כי עכשיו מתגלה ידו הגדולה של החזקה של השם, אז ידו החזקה של השם לא אמורה להתגלות באוויר, אלא בתוכך. זה צדיק. צדיק זה השם בקרבו. וחורבן, הכי טוב, לא על כי אין אלוקיי בקרבי, ומצאוני הרעות האלה. צדיק זה שהשם בקרבו. אם השם בקרבו, אז זה מובן למה התפילות שלו נשמעות. כי השם בקרבו. זה יותר מזה. לפעמים זה גזרה של צדיק. צדיק גוזר, לא שכון מקיים. איך זה יכול להיות? כי השם בקרבו, זה כמו שהוא... זה לא שהוא... זה שהוא כשהוא גוזר, אז השם גוזר. כי השם בקרבו. אז ככה זה הולך. ואפילו אם יצא משהו בשגגה מפיו, ברגע שהוא אמר משהו, אז זה כך יהיה. כתוב על זה בגמרא, שגגה שצאת מפילה שליט. שזה סיפור מעניין. אני זוכר שהרב יהודה צדקה עליו השלום נפטר, מישהו סיפר את זה. הרב צדקה, התלמידים שלו לפעמים היו הולכים להפגין בעד השבת ונגד, לבעד קדושת ירושלים. ומפגינים, דיברם, תופסים אותם, חסים אותם לכלא. וכל פעם הרב יוצא כה הלך למגרש הרוסים ומשחרר את התלמידים שלו מהמעצר. ומשכנע את היושב פרעו וברך אותו וזה וזה, ובסוף משחרר אותם. ולוקח לו זמן ללכת למגרש הרוסים, וזה, זה היה קורה הרבה פעמים. אז פעם אחת, מישהו, אחד הרמים בישיבה, אמר לו, כבוד הרב, למה אתה תורח? למה אתה תורח כל כך? הרי הם אלה שחררו אותם אחרי 24 שעות, וחבל, אתה לא בא, אתה מפסיד, אתה לא בא לתת שיעורים בישיבה וזה. אמרתי, אם זה היה הבן שלך, גם היית אומר ככה? ככה הפסד כה אומר לו. אם זה היה הבן שלך נעצר, גם היית אומר לי ככה? שחרר אותו חכה למחר. אמר אותו רב, ידעתי, בוודאות גמורה, שבאותו יום, מה יקרה? הבן שלי יעצר, וכך היה. באותו יום הבן שלי נעצר. ובאותו יום הרב צדקה הלך והוציא אותו. ואז הוא אמר לי, עכשיו זה בסדר. מה זה פירוש שגגה יוצאת מפי השליט? הרב צדקה היה תמיד חכם. כל החיים שלו היה תמיד חכם. לא היה לו כלום חוץ מזה. וללמד תורה ולהפיץ תורה ולהגדיל תורה ולהדירה, זה מה שהוא עשה כל החיים שלו. אני זכיתי להכיר אותו, היה דוד של אבא. כן? אבל זה היה העניין שלו בחיים. הרב הכיר אותו, אחרי מידה צדקה, שמעת עליו. אבל יש פה הרבה תלמידים בצד שמכירים אותו. היה לו מסירות נפש, התורה. תכף אספר לך על סיפור קטן. אה? במוצאי חג ראשון. כן? הרב משה צדקה מגיע לרב. כן. כן, ותמיד הרב היה הולך לבקר את הרב יהודה צדקה במוצאי יום טוב ראשון של שזכות. היה הולך לבקר אותו. וגם של ראש השנה. וגם של פסח. בקיצור, הוא היה גר בפשטות הכי גדולה שיש. הוא היה ראש הישיבה של פורת יוסף הרבה מאוד שנים. ותמיד הוא היה אומר, אני אחרון, משכורות בישיבה אני אחרון מקבל. נניח, יש מזכורת אחד של 1,000 לירות, ואחד של 800, ואחד של 700, ואחד של 600, זאת אומרת, אני 500. כך הוא היה חי. הכי פשטות שלו. הוא היה חותם על כל הצ'קים של מיליון, לא יודע כמה, אבל הוא עצמו היה לוקח את הכי מעט. ופעם היה מעשה פה בצפת, הפתרמות תורה לקבץ, סלמיד שלו. ותלמיד, זה לא היה לו כסף מהמדינה, אז הוא היה הולך כל פעם מוסיף נדיבים בחוץ לארץ. כל... שנה, שנתיים, נוסע, אוסף, מביא. שנה אחת הוא חוזר הביתה,
אשתו אומרת לו, תשמע, זה היה קשה ללמוד שלא היית פה בארץ, אני לא מסכימה לרשת הנוסע. אני לא יכולה עם הילדים, וזה קשה לי, השתגעתי. הולך לרצות, כמו לו, מה אני אעשה? אומר, משתך לא מרשה, אתה לא יכול לנסוע. ומה עם תלמוד תורה? חייב להיות מסמת, אפשר לסגור תלמוד תורה. אומר, אבל אני לא יכול בלי כסף. אמר, טוב, כשנגיע, כשיגמר הכסף נדבר. אתה עושה כסף נגמר. עברו כמה חודשים, נגמר הכסף. הרב בא לאשתו, אמר, תשמע, אני... אמר לה, תשמעי, אני צריך לנסוע לחוץ לארץ. אמרתי לך, אתה לא נוסע. אני לא יכולה יותר. אז הוא, מה אני אעשה? הלך לרבי דצדקה. אמר לו, מה אני אעשה? אשתי לא מסכימה. אמר, אתה לא יכול לנסוע. אז מה, נסגור את תלמוד תורה? אמר לו, חס ושלום, נסוגים את תלמוד תורה. אז מה, אני לא אשלם להם כסף? חס ושלום, איך אפשר לא לשלם להם כסף? למד מלמד, אי אפשר לשלם. מה אני אעשה? אומר לו, כשאתה מגיע הביתה, אשתך לידך, תקשר אליי. טוב, הוא חוזר הביתה לצפת, מגיע ו... אמר לי אשתו, דיבר עם הרצת לו, הרצת לו רוצה לדבר איתך. הוא מדבר איתך שתי דקות, אחרי כמה דקות, היא מתחילה לבכות, סוגרת את הטלפון, אומרת, אבל תיסע, הכל בסדר. מה? לא יכולה להגיד לך. לא יכולה להגיד לך. טוב, אבל נוסע, אוסף כסף, חוזר, בקיצור, נוסע כמה פעמים, אחרי כמה שנים, הרב צדקה נפטר. אני אומר, עכשיו אני יכול לספר לך. תשמע, באותה שיחה, אמר לי הרב צדקה, תקשיבי, אני זכיתי ללמד הרבה תלמידים. וחלק מהם ראשי ישיבות, וחלק מהם דיינים, וחלק מהם... כל מה שיש. באמת, היו לו מאות תלמידים שהם ראשי ישיבות. אבל תראי, כנראה שיש לי עולם הבא. ואת הולכת עכשיו לעשות מעשה גדול, מסירות נפש, כדי שיהיו תלמידים. אני מוכן לתת לך חצי מהעולם הבא שלי. בתנאי שאת לא מספרת את זה. חצי מהעולם הבא שלי, שלך. בזה לא היית יכולה לעמוד, אמרה לבעלת טיסה. זה היה הרב צדקה. מסירות נפש, לא אכפת לו כלום, העיקר שיהיה תורה בעם ישראל. היא סיפרה את זה אחרי שהרב נפטר. זה גם הרב היה לו מסירות נפש ללמד תורה. אני ראיתי את זה. מסירות נפש. פשוט מסירות נפש. אבל אם למשל, היה פעם מעשה, אני ראיתי את זה גם בחוש שלי, פעם אחת הרב היה צריך לנסוע לאיזשהו שיעור תורה בענייני האומה. הוא קצת לא הרגיש טוב. הוא שם את הגלימה ובא לצאת, אמא אומרת לו, אתה לא הרגשת טוב בבוקר, היית מצונן ראיתי, אולי לא כדאי שתלך. אמר, אם את אומרת לא, אז אני לא הולך. אני יודע שהיה לה מאוד חשוב. הרבה אנשים מחכים. אבל אם הרבה לא אומרת לא, הוא לא מבקח איתה בכלל. הוא לא אומר, תראי, אני אלך אחרי כמה דקות, אני אחזור. אמרה, לא? לא. עורת הגלימה, נכנס לחדר, התחיל ללמוד, אמר לה, מזכיר, תגיד לי אם שאני לא מגיע. ככה. ככה. על כל דבר שאתה אומרת, מה שאתה אומרת? תנסו גם אתם בבית. למה? כי שלום זה מידה אלוקית. עושה שלום עם רומה, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו. זה, מידת השם זה שלום. אז אני נוהג כמו שהשם נוהג. ענווה. ענווה זה מידה של הקדוש ברוך הוא. נכון? איך כתוב? אז אדם נוהג בענווה. הוא נוהג בענווה. למה? כי לא בגלל שזה מידה טובה. זה ודאי מידה טובה. זה מידה אלוקית.
מידה אלוקית. אחרי זה הדרך. כל דבר שאתה אומר. למה אדם מתפלל? כי השם מתפלל. גמרא אומרת, נכון, ואני תפילתי לך השם את רצון, בשעה שהקדוש ברוך הוא מתפלל. אז מידה אלוקית, אז גם אתה. תמיד הרב היה אוהב את השיר של תניא אמר רבי ישמעאל. אתם מכירים את הגמרא? זה גמרא מסכת ברכות, נכון? הגמרא הזאת היא מופיעה איפה? ברכות שהגמרא אומרת שתי שורות לפני כן. מה הקדוש ברוך הוא מתפלל? יהי רצון מלפניי שיכבסו רחמיי את כעסיי וגולו רחמיי מדתיי ויתנהג עם בניי ואת החסד הרחמים. מה התפלל רבי ישמעאל? אותו דבר, אבל יהי רצון לפניך שיכבסו רחמיי את כעסיך וגולו רחמיי. אותה מילים בדיוק. ולכן אנחנו מתפללים בבית המקדש. למה? כי בית המקדש זה בית תפילתו של הקדוש ברוך הוא. למה אתה מתפלל שם? כי שם שם מתפלל, אז גם אני מתפלל שם. נוסח התפילה שלי, שפילה שלי, זה מה שהשם מתפלל. אז למה הרב מתפלל? כי זה מה שהשם עושה. כמו שהרב שומר שבת, כי השם שומר שבת. ככה תורה מלמדת, נכון? והרב לומד תורה, כי הקדוש ברוך הוא לומד תורה. ולמה רב מניח תפילין? כי הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. לא כי זה כתוב, כי מצוות האנשים מלומדה. והרב בענווה, כי השם הוא ענווה. והרב בשלום, כי השם הוא בשלום. אז כל החיים שלו דבקות בהשם. ולמה הרב בשמחה? כי השם שמח. שמח השם המעשה. קיצור, כל חייו זה להיות עם השם יתברך. זה הדרגה של הרב. כן. תמיד להיות עם השם יתברך. ממילא קורה שצדיק גוזר ושקדוש ברוך הוא מקיים. יש הרבה סיפורים על הרב, גם בספר החדש שיצא בעזרת השם השנה. אני מכירים שהרב היה אומר לאדם, לא ברכה, אלא הודעה, מודיע לו. יהיה לך שנה בן. מישהו סיפר לי שהרב בירך אותו, אמר לו, השנה תתחתן. אומר, ביום השנה הוא התחתן. כאילו, מיום ליום, הוא בדק, יצא בדיוק ביום. בדיוק ביום זה יצא. ביום. למה? צדיק גוזר כדוש ברוך הוא מקיים? לא יודע, או שהוא לא. בדרך כלל זה לא כך, בדרך כלל זה הפוך. זאת אומרת, הצדיק יודע מה הקדוש ברוך הוא גזר. ולכן הוא אומר לו. הוא נתן לך. יש הרבה סיפורים. אני מספר כל הדברים האלה, כי אנחנו נמצאים פה בישיבה שתלמידי הרב, דבקות ברב, שם הרב, אנחנו רוצים להמשיך את הדרך שלו. אז מה להמשיך את הדרך שלו? דרך שלו לדעת שכדי להיות זה, אתה צריך לדבוק בקדוש ברוך הוא. לדבוק בקדוש ברוך הוא. להיות דבק בדרכו. להיות דבק מתוצאו. ולכן כתוב על הרב, מסופר על הרב, שהוא היה מאוד מאוד מחובר כל הזמן, עסוק בגולתם של ישראל. אחד הדברים שהרב היה מאוד מעודד ודוחף, זה בניין ירושלים. היה רגיל לומר, השבעתי אתכם, בנות ירושלים. שזה לא הפשט, אבל הדרש, תבנו את ירושלים. והיה, יש הרבה קבלנים שמספרים לנו סיפורים, סיפר לי, אני מכיר כמה סיפורים, שאנשים באו אליו, קבלנים באו אליו, אמרו, תראה, יש לנו פה אדמה, אנחנו רוצים לבנות פה שכונה. אני אומר להם, תקנו, לא תקנו.
תקנו, לא תקנו. כל מיני דברים כאלה. אחד סיפר לי, שהייתה עסקה גדולה מאוד. יש עסקה גדולה מאוד, של אדמה לקנות. הוא בא יחד עם האחים שלו, ומשפחה עשירה, באו לרב, הרב אמר, בשום אופן אל תקנו. אל תקנו פה, בשום אופן. למה? אמר, זה עסקה טובה וזה וזה. אותו אחד שסיפר לי, נפטר עליו השלום, אמר לי, אני אמרתי טוב, הרב אמר, לא, אני לא קונה. הוא יצא לחוצה, אחים שלו אמרו לו, מה פתאום, וזה, זה עסקה, מה אתם רוצים, תקנו אתם, אני לא. עסקה שלכם, תעשו מה שאתם רוצים, אני לא קונה. פצלו האחים, חלק קנו, חלק לא קנו. אומר, בסוף, העסקה הסתבכה, הכסף תקוע, לא צריך לבנות שם, וכאילו... אמרו לו, אחי, אם ידעת, למה? אמרתי לכם. לא ידעתי. אמרתי שהרב יודע. רוח השם בקרבו. הרב יודע. פעם בא אליי מישהו, סיפר לנו, שהיה לו עסק עם יהלום. אז רק ביהלומים. אמר, כל פעם הרב היום מברך אותו. הוא אומר, זה תקנה, זה לא תקנה, זה תקנה, זה תקנה. ופעם אחת הרב ישב למד. ואומר, היה זה יהלום, יהלום ורוד. אתם יודעים, יהלומים זה דבר יקר. יהלומים צבעוניים זה הדבר הכי יקר שיש. אני לא מבין בזה, אבל יהלומים צבעוניים זה הדבר הכי יקר שיש. כן, זה... לא יודע פי כמה. קיצור, הוא מצא יהלום גדול, כן? ורוד, בכסף טוב. בא לרב. אמר לו, הרב, אל תקנה. אל תקנה. הוא לא, הרב, אני יכול לחתוך אותו וזה, ועושה ממנו כמה ולטש אותו. אמר לו, אל תקנה. הוא מספר לי עם האדם, אמרתי, אני יותר חכה עם הרב. הרב לא מבין בזה. קניתי את היהלום. השקעתי בזה, לא יודע כמה מיליון דולר. קניתי אותו, ואז אני לוקח את היהלום, אני כבר בעיני רוחי יודע איך אני חותך אותו, ואיך אני עושה ממנו כמה יהלומים, וזה, ואיפה הפסולת, ואיפה זה, כזה חוכמה גדולה, כי היהלום כשהוא יוצא מהאדמה, הוא לא יוצא כמו שאתה רואה אותו על הטבעת, הוא יוצא גוש. הוא אומר, אני מביא אותו למפעל שלי, בסדר, לחתוך אותו ככה, פק נשבר. טוב, אני חותך אותו ככה, פק נשבר. כל פעם שאני חותך אותו, לא מצליח לחתוך אותו, לצאים ממנו יהלומים. עכשיו, יהלום, ככל שיותר קטן, הערך שלו יורד בטור גיאומטרי. זאת אומרת, יהלום ששוקל גרם שווה, נגיד, $1,000, שווה 2 גרם, הוא לא שווה $2,000, הוא שווה $5,000, 3 גרם, לכן זה הדרך. בקיצור, הוא אומר, בסוף אני מנסה, בסוף יצא לי, השקעתי מיליון, יצא לי 500,000. הפסדתי 500, אומר להם, בלי, היה לי בשיעור. היה לי שיעור, איך הרב ידע? הוא לא ראה את היהלום בכלל. הוא ישב ולמד גמרא, פתאום אומר, אל תקנה. כן תקנה, אל תקנה. איך הוא יודע? כי רוח השם בקרבו. זה רוח השם בקרבו. ואתם צריכים שגם אתם תהיה רוח השם בקרבכם. זה העניין. העניין שאתה, למה אתה לומד תורה? אתה לומד תורה, ובו תדבק. ולדבקה בו. זה העניין של לימוד תורה, שאתה באמצעות התורה דבק בו. דבק בהשם. אז אתה דבק בהשם בכל. ומלא גם נגילה ונשמחה בישועתך. יש את הסיפור שסיפר לי פעם מישהו, שהרב... היה לפעמים אומר לבן אדם, נותן לו שקית, תהיה, אמר, שים אותה, תגיד, בזכות אברהם, בזכות יצחק, בזכות יעקב, תשתה, ו... מישהו סיפר שפעם היה לו איזו מחלה, הרב נתן לו את זה, עברי. כן? אז סיפר את זה לחבר שלו, חבר שלו אמר, תהיה, מה זה, תהיה בגימטריה וזה, לא ידע. בא יחד עם לרב. תתחיל לשאול, הרב מתחמק, פעם, פעמיים, שלוש, הרב לא עונה לו. עכשיו, תגיד לי, הרב, אם אני אקח גם שקית וגם אני אגיד, זכות אברהם, זה גם יהיה לי? אמר לו, אם תבכה על השקיות האלה, בתיקון חצות,
עם דמעות, כן. אתה, איפה הלב שלך נמצא? הלב שלך בגאולה? להקים שכנתה באפרה? איפה הלב שלך נמצא? שהלב שלך נמצא במקומות אחרים. אתה, הלב שלך עם השם יתברך, אם אתן שנת לעיניי, להפפה את נומד, נמצא מקום להשם, שכנות לעבר יעקב, או שאתה נמצא במקומות אחרים. תמיד הרב היה מספר את הסיפור על חם, דפתי עליו השלום, שהיה בוכה בתיקון חצות, והיה ממלא כערות של של דמעות. יש סיפור על הרב סלמן מוצפי, שהרב הלכה נפטר, אז הרב הביא את התכריכים שלו. אמרו לו, זה לא תכריכים מפשטן. זה לא, לא תכריכים מפשטן. נביא תכריכים מפשטן, תראי. אמר לו, זה התכריכים שהוא שמר לעצמו. אמרו לו, אבל זה צהוב. אמרו, אתה יודע מה זה צהוב? הוא היה בוכה בתיקון חצות, הוא היה אומר תיקון חצות עם התכריכים האלה. והתכריכים האלה ספוגים מהדמעות שלו. אז לכן הצבע שלהם צהוב. תעשו איתם את התכריכים. זה הוא רצה. זה הצלה שלו הייתה. בסוף נשאר חתיכה מהבת של התשע, שעשו מהתכריכים. אז בא איש של החבר קדישה, על הרב, ואומר, אלה שבהתחלה לא רצו, בסוף הבינו. אומר, אני יכול לקחת את החתיכה הזאת? אמרו לו, הרב, זה שלך? זה של הבן, זה ירושה, לא? שאלת הבן, אני לא יכול להגיד לך כך. זה לא שלי. ואם אני הייתי במקום הבן, חיים לא שאתם לך את זה. תכריכים של האבא שספוגים בדמעות של תיקון חצות, ניתן לך אותם? קרא לבן, אמרו לו, זה של אבא שלך, אתה מוכן לתת לו? הוא אומר, מה זה? אמרו לו, זה חתיכה מהבת שנשאר מהתכריכים. ולמה זה צהוב? כי כך וכך. מה? זה הקמה הכי טוב בעולם. וגם הרב ככה היה. היה לו כל הזמן, זה היה העניין שלו. לא עולם הבא, ולא כסף, ולא זהב, ולא כבוד, ולא... הכל למען שמו באהבה. הכל בשבילו. מה יקדם? מה שיקדם שם השם בעולם, אני אעשה. אם צריך בשביל זה להיות רב ראשי, אז אני אעשה. מה צריך? צריך גלימה? אני לא שגלימה. צריך אותו, ייקח אותו. מה שיעשה, קידוש שם השם בעולם, אותו אני אעשה. זה היה הרב. אפשר לספר על הרב, אין ספור סיפורים. ברוך השם עכשיו, אני עושים את הספר ה-11. אתה אומר איזה דברים שלא שמענו, לא ראינו. סיפור אחד קטן, אספר לכם אותו. סיפר מישהו, סיפרה אישה אחת, שפעם באה לאימא, ואמרה לה, שהרבה שנים בין הילדים. ואימא היה לה, תקח מאוד זה, אמרה לה, אני אקח אותך לרב, ואני אברך אותך. טוב, לקחה אותה לרב, והרב, הוא תשמע, ככה וכך, האישה הזאת, הרבה שנים בין הילדים, וזה, תברך אותה. והרב בא לברך, בדיוק היה צלצול בדלת. אני אומר, רק שנייה, אני אפתוח. אז אני אפתוח, והרב ברך את האישה הזאת. הרבנית גמרה לסדר את הדברים בדלת, חזרה, לא ידע שהרב ירך. אמרה לרב, אז תברך אותה של הילדים. עכשיו הרב לא רצה לפגוע ברבנית, אלא כבר בירכתי. אז ברך אותה עוד פעם. אחרי 9 חודשים אל התאומים. זה הכוח הצדיקים. גם שזה קורה בשביל טעות. ככה זה יצא. סיפר לי הרב ביגון, אמר ש... אמר לו, הוא סיפר לי, כאילו מה שאצלו, השיבה של אשתו. הוא סיפר
שהוא התחיל ללמד תלמידים, והיה לו מקום. והיה מכון תרגומי המדע. זה מוסד שהביאו שם חוקרים יהודים, נוצרים ומוסלמים, ביחד, כאילו, לתקן את העולם בצד שלום. וכמובן הכל התחרבש. נגד ההלכה. והוציא את זה למכרז. אומר הרב ביגון, באתי לרב, ואיך תקנה את המבנה הזה? אמרתי לו, הרב, איך אני אקנה את זה? עולה 10 מיליון, אין לי אפילו 0.5 מיליון. אומר, כמה צריך בשביל המכרז? אומר, בשביל המכרז צריך, לא זוכר איזה סכום, 100,000, 200,000. אומר, איך תגש? תגיש. הלך, שם שם 5,000, 10,000 לירות, אז היה, והגיש את המכרז, אמרו לו, זכית, אתה צריך עד סוף השבוע להביא 100,000 או 200,000. איך לרב? אמרו לרב, אל תדאג, יהיה לך. הוא סיפר לי, הוא אומר, הייתי צריך להפקיד את זה בבנק ביום שישי עד 12 בצהריים. שעה 11 לא היה לי שקל. אבל הרב הבטיח לי. ואני, מה אני אעשה? אני צריך להגיע לבנק, והבנק נמצא ברחוב בן יהודה. אומר, ואני, 11:30. עוד חצי שעה הבנק נסגר. לא אביא את הכסף, הלך לי מה ששילמתי בהתחלה. ברבע ל-12 אני פוגש את נוגה בן דוד. אומר לי, מה אתה עושה פה? סיפרתי לו. אומר, כמה חסר לך? אומר לו, 200,000 שקל. אומר, מה הבעיה, אני אביא לך. נכנסתי לבנק, בחמישה ל-12. 12, נגמר הסיפור. נכנסתי לבנק, חותם למנהל, נכנס הכסף הראשון. טוב, עברנו את המשוכה הראשונה. עכשיו צריך להם לתוך שנה, סכום של מיליונים. איפה אני אביא אותו? באתי לרב, אמרו לי, הרב, מה אתה דואג? אבל אני וככה, בסוף, מפה, משם, וזה, הכסף מצד. אני יודע לך, את הכסף, אני לא רוצה להראה לכם את הסיפור. אבל לא משנה. הסיפור הוא, מאיפה הרב ידע? הרב ידע שזה רצון השם. אז הוא לא ידע, אולי, כן ידע שנוגה בן דוד יפגוש אותו בחמש דקות לפני הזה, ברחוב בן יהודה. זה רצון השם, אז זה יהיה. ואתה תהיה השליח, אז זה יקרה. ככה זה יקרה, זה רצון השם. זה לא... הרב נתן ברכה לרב ביגון וזה קרה. לא ככה זה קרה. השם רוצה שתהיה ישיבה לבעלי תשובה, שיהיה מכון מאיר. השם רוצה, אז זה יהיה. עוד סיפור סיפר הרב ביגון. פעם אחת, מישהו כתב לו מכתב, ש... למה זה היה אחרי רצח רבין, שהיהדות זה שנאה ושנאה, אז הוא החליט להציע אלון שקוראים לו באהבה ובאמונה. אלון שמפיץ אהבה. הוא בא לנוגה בן דוד, אמר, תשמע, אמר, תשמע, אתה אין לך כסף להחזיק את התלמידים, מה אתה יכול לצאת עכשיו אלון? הוא אמר, לא, זה חשוב, להפיץ אהבה בעם ישראל, וזה שהתורה זה אהבה ואמונה. שני אלפים. אמר, אבל, על המשימות הקדמות, אין לך תקציב, אתה רוצה על זה? הוא אומר, נלך לרב מה שהרב לי אוהבים. אנחנו שניהם לרב. רב ביגון מסביר למה צריך את האלון. נוגה אומר, תשמע, אני פה בוועד הנאמנים של המכון מאיר. אין מספיק. הוא אומר, רב, נוגה, אתה צודק. באמת אתה צודק. המכון לא ישלם את זה. אבל אתה מכיסך יכול לתת אותו. אמר, טוב, הרב אמר, אז אני אתן מכיסי. אז מכיסו הוציא צ'ק, שילם את האלון הזה, שאחר כך אני אומר, היה כמה עשרות שנים, נפץ בכל הארץ. להפיץ תורה, אהבה ואמונה. אני מספר לכם הרבה סיפורים, יש אין ספור. כל תחית כל הסיפורים האלה, תת לכם חשק להיות כמו הרב אליהו. כי הרב אמר, לדבוק בהשם זה כל יהודי. אהבת השם זה כל יהודי. ללמוד תורה זה כל יהודי. מידות זה כל יהודי. והרב היה אומר, כל אחד היה, הוא היה אומר, כל אחד יכול להיות בבא סאלי, ואנחנו אומרים, כל אחד יכול להיות הרב אליהו.
כל הסיפורים האלה, כדי שיהיה לכם חשק, תדעו מה, מה הדרך ומה המסלול, ובעזר השם, תזכו להיות, אם לא כמוהו לגמרי, 50%, זה גם בסדר. השם עליכם תחיו, חזקו וימצאו.